טבלה מעניינת שבאמת מופיעה פה במקום הזה, וספר דברים, כפי שתראו, הכל מופיע בספר דברים. ומה שחיפשנו זה, חיפשנו את הברישה הטובה בתורה של ג'ון קרי עם נתניהו, וזה המקום שהביא המחשב. ומעניין, זה באמת יצא בדיוק בספר דברים, כפי שאתם רואים פה, היי, זה ספר דברים, שזה כנגד האלף שלנו. והמעניין ביותר אולי זה ההופעה של השנה בתשע"ד, שזה מינימלי בתורה, שמפעיל לכם בתשע"ד, וכמובן זה השנה הזאת, שנה מאוד משמעותית, כפי שראינו כבר בטבלות אחרות. אם כן, מה קורה עם הפגישה הזאת? הפגישה הזאת כמובן שהיא על איראן, יש גם על הסכם השלום, אבל פה אנחנו מתייחסים בכלל לעניין של איראן, היות וחזל אומרים לנו כשישראל חס ושלום לא יעשו תשובה, כראוי, חללו שבת בקדושת התורה, בקדושת שבת, צרת המשפחה וכולי, הגמרא אומרת, מעמיד עליהם מלך קשה כהמן בפרס, היום זה חומני, היום זה המני, כמעט כמו המן, חומני בעבר, כמובן אחמדינג'אד ורוחני, וכן כל אלה לא ספק קוראים אותם בפירוש מאיים על ישראל, המלכים כפי שראינו בטבלאות. ומעניין, מה אומרת לנו התורה על הפרישה הזאת ברומא בשנה הזאת? אז כאן ממש מינימלי, ממש מופיע פה, נכשל, כן, נתניהו ייכשל, בורים שהוא נכשל, שהוא לא יצליח לסכנע את קרי ואת אובמה, שיפסיקו להקל על הסנקציות ולהפסיק את הייצור של האטום שם, אורניום, כן, ללא ספק זה ייכשל, וכאן התורה אומרת לו שזה נכשל, והכל במטרה, כן, לטבעת ישראל תשמע בכל השם אלוקיך, לשמור את שפתם לדעת שבלי אמונה בשם, בלי חזרה בשובה, אז ישראל בסכנה, סכנת השמדה. זה מטרה, הכתובה בספר התורה הזה, כי תשוב אל השם, כן, לעשות תשובה. מעניין, הפסוק מופיע בדיוק כאן, עם ההופעה הזו של הפגישה של קנדי וזהו ברומא. והנה, פה מופיע גם משיח, כמובן שזה המטרה, כשיש תשובה יש משיח, כפי שהרמב"ם אומר. והמעניין ביותר שהצרות האלה, התורה אומרת לנו, בקרת אתכם הרע באחרית הימים, וכפי שחז"ל אומרים, בעצם שיש מסורה שאומרת וקראת אתכם הרעה וקראת את שמו ישמעאל, אותו ביטוי, קראת אתכם, קראת אותו, את שמו ישמעאל, ללמד אותנו כי הצרות בעתיד יהיו באמת מישמעאל, מהאיסלאם, בדיוק מה שרואים היום. ולמה? כי תעשה הרע ועיני השם להכיסו, וכמובן שהצרות, כפי שכבר כתוב, בחוקותיו תשמרו, ובני שלום, יהיה טוב, אם לא, חס ושלום, אז צרות יבואו. אם כן, נקווה שבאמת המצב הזה, כפי שחז"ל אומרים, יביא את ישראל להכרה, שלא יעזרו כל הפגישות האלה עם קרי, עם אובמה, להקל עליהם, על הסנקציות. העניין הזה ימשיך להקלה הזאת, וכמובן שלא יפסיקו את ייצור האטום. אם כן, מצב שצריך להביא אותנו לתשובה שלמה, תשוב אל השם, ואז נזכה במהרה למשיח שיגלנו מכל הצרות והאיומים שעומדים עלינו.